הדוברת האחרונה לפני שניתן לכם את רשות הדיבור, תיגע בעוד פן. אמרתי בהתחלה יש המון המון צדדים, המון נקודות, לא נצליח כמובן לחסות במושב אחד את הכל, אבל כן חשוב לנו לשמוע על היבטים וסוגיות ייחודיים לייצוג קטינים בחברה הערבית, ואני אגיד רק ברשותך עוד מילה אחת, עמותת אלם מאוד מנסה כל הזמן גם לפתח עוד שיטות טיפוליות, גם להסתכל על עוד כלים, באמת הארגז כלים שלנו הולך וגדל, וגם על אוכלוסיות כדי לתת מענה באמת נכון ומתאים לאוכלוסיות, כי כל הנושא של מין הוא גם תלוי תרבות, ולכן יש הרבה מאוד עבודה אצלנו, גם עם המגזר החרדים, המגזר הערבים, עולים יוצאי ברית המועצות לשעבר, עולי אתיופיה וכו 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 וכו. אני אגיד רק בקטע של השפה הערבית, שמחבר גם לחיים והמוות ביד הלשון, עכשיו אלה מוציאה מילון מושגים בשפה הערבית, כדי באמת לעזור למטפלים לדעת באיזה מילים להשתמש. בשפה הערבית יש קושי מיוחד שלא קיים אצלי בשפה העברית, או מילים מאוד רפואיות, שלנו המטפלים אולי קל להגיד אותם, אבל הנערים לא מבינים על מה אנחנו מדברים, או מילים מאוד גסות מהרחוב, והיות ויש לנו כבר ניסיון של 15 שנה בעבודה עם המגזר הערבי, הוצאנו מילון, אני אומרת לכם את זה גם כדי להדיר את שם אלם, אבל גם כדי שאם אתם מעוניינים בזה, אז תפנו אלינו ואנחנו נשמח לעזור. אז לינה סולטן שערה, עורכת דין במערך ייצוג קטינים בסיוע המשפטי. תודה לכם. האמת, אחרי ששמעתי את כל הדוברים כאן, אני ממש עכשיו בטוחה במה שיטה שבחרתי להציג את העבודה שלנו, שהיא מאוד נכונה, היא תיתן את הדוגמה בדיוק לגבי נערים וילדים בחברה הערבית שמגיעים אלינו ואנחנו מלווים אותם בהליכים משפטיים. אני אציג את עצמי ואת מערך ייצוג קטינים בסיוע המשפטי, בהתחלה ככה מספר משפטים קצרים. אני עורכת דין שמייצגת ילדים ונוער בהליכים אזרחיים מטעם הלשכה לסיוע משפטי, ומלווה קטינים וקטינות בהליכים משפטיים בבית המשפט המחוזי, כמובן נפגעי עבירה. לצורך ייצוגם של הקטינים, כמובן כלקוח קטין הוא בעל אופי ייחודי שמצריך קישורים ייחודיים והיכרות מעמיקה עם ההסדרים המשפטיים והשירותים הציבוריים הייחודיים לילדים. לכן, כדי שנוכל לעבוד עם קטינים ולתקשר עם המערכות הקיימות, אנחנו עוברים דרך הסיוע המשפטי, הכשרה המלווה עם מכון חרוב. ההכשרה הזו מתעמקת ודנה בכל ההיבטים והסוגיות הייחודיות לייצוג קטינים, במיוחד גם קטינים שהם נפגעי עבירות מין. בהכשרות המרכזיות האלו למדנו איך לדבר עם ילדים, קיבלנו קישורי גישור בסיסיים, והעמקנו בתחום המשפטיים הנוגעים לחיי ילד, כגון סוגיות של ניכור הורי, נזקקות, מיצוי זכויות מול ביטוח לאומי, שאלות של מעמד, סוגיות פסיכיאטריות ועוד. נפגשנו עם מכלול השירותים הקיימים היום עבור ילדים ונוער בישראל, וגם עם מכלול השירותים אשר לא קיימים, וקיבלנו גם הנחיה איך ולמי לפנות כדי להציף סוגיות רחוב של היעדר מענים ובעיות. העבודה שלי בשטח מלווה על ידי הנחיה מקצועית, על ידי עורכי דין שנמצאים בסיוע המשפטי, ולפעמים אני יכולה להתייעץ גם עם יועצים טיפוליים. אני בחרתי להציג את העבודה שלנו בשטח והליווי שלנו דרך מקרים שאנחנו ותיקים שאנחנו עובדים עם קטינים. גם אנחנו ראינו את הדוגמה החיה שניתנה פה וההצגה שלה שהיא ממש המחישה מה קורה בשטח, ואני ככה, אני אשתמש בשם אמיר, הוא שם בדוי לקטין.
אמיר הוא נער בן 14 שמתגורר עם אמו ואחיו בכפר קטן בקצה הארץ. באחד הימים חזר אמיר הביתה לחוץ מאוד וחיוור. הוא התחמק מכל שאלה שאמו ניסתה להציג לו. מהר מאוד להתקלח ולהחליף בגדים, ומיד לאחר מכן הסתגר בחדר. כשאמו עשתה כביסה באותו יום, היא נתקלה בכתם דם על התחתונים של אמיר. וכשפנתה אליו, הוא טען שנפל ודחה את ניסיונות הבירור שלה. אבל ההתעקשות של האם הובילה לכך שבסופו של יום אמיר חשף בפניה פגיעה מינית מתמשכת מצדו של מבוגר שכן. האם פנתה מיד לרווחה ואמיר נחקר על ידי חוקר נוער. למרות הרצון הטוב של כל הגורמים המעורבים, לא נמצא חוקר נוער דובר ערבית, והחקירה נדחתה מספר פעמים, ובסופו של יום נערכה על ידי חוקר דובר ערבית שאינו מוסמך לשמש כחוקר נוער. מאז החקירה ועד לשלב המסקנות חלף זמן רב. מיד במהלכו היו אמיר ומשפחתו חשופים לאיומים חוזרים ונשנים ולהטרדות מצד גורמים בקהילה המרמזים שעליהם לחזור בהם. אמיר בא ממשפחה מוחלשת, הוא בן לאם חד-הורית שבעקבות גירושיה מגבר אלים אינה מקבלת היום גיבוי ותמיכה מצדם של בני משפחתה. משפחת השכן לעומת זאת מוכרת וידועה ובעלת השפעה על מקבלי החלטות במקום מגוריהם. כל עוד הדבר היה בר שינוי, אמיר ואמו מצאו את עצמם מתמודדים עם כל מיני קשיים מערכתיים לא ברורים, כגון טענות בדבר אי התאמה של אמיר לבית ספר, פגיעה בשירותים שהאם אמורה לקבל, ועוד כהנה וכהנה דברים. כשבסופו של יום הוגש כתב אישום לבית המשפט המחוזי בגין עבירות של מעשה סדום תקיפה, זה גם חוזר לסוג ההגדרה של העבירות שבנים במיוחד נפגעים ואי אפשר להגדיר אותם אחרת, מצא עצמו אמיר מתמודד עם הצורך להגן על שמו הטוב. מכל עבר נשמעו כלפי אמיר קריאות גנאי, שלא רק שלא נתנו לו גיבוי להיות קורבן, אלא הציפו אצלו מחדש את הפגיעה. בחברה הערבית המסורתית עדיין רווחה התפיסה שגבר צריך להיות דמות חזקה הנדרשת לפרנס ולדאוג להגנת המשפחה שלו. אחד הדברים גם שעלו פה. נער שנפגע מינית נתפס כחלש והתדמית החברתית שלו מתערערת. תוסיפו לכך את העובדה שמשפחתו של הנער ממילא אינה שייכת לקבוצת המשפיעים והחזקים בקהילה הסגורה שהיא חלק ממנה, ותקבלו חצים ישרים שנורים לעבר אמיר בכל יציאה שלו מהבית. הילד בכיתה לעגו לו, זלזלו בו, טענו כלפיו שהוא עדין ונשי, והחלו לקרוא לו אמירה. זמן קצר לאחר מכן אמיר הפסיק לצאת מהבית והלך והתכנס בתוך עצמו יותר ויותר. לעורכת הדין של אמיר לא הייתה כל אפשרות לנהל איתו שיח, מכיוון שהוא התקשה לשתף ואף התבייש במה שקרה לו בתור ילד שנפגע כבן. לא עזרו כל הכלים שניתנו בהכשרה המקיפה שעברה. את החומר שאמיר החל לבנות סביבה, החומה שאמיר החל לבנות סביבה, הייתה קשה מאוד להבקיעה. המשפחה הקרובה חזרה ואמרה לאמיר ואמו שהם עשו טעות בכך שחשפו את הפגיעה, ואמיר החל להזדהות עם התפיסה הזו ולהתחרט על כך שהוא הלך והתלונן. בייאוש פנתה האם לחפש טיפול עבור בנה, אך שוב נתקלה בבעיית השפה בסביבת מגוריה. לא ניתן היה למצוא מטפל מקצועי דובר ערבית, ואילו אמיר אינו דובר עברית כלל.
לאחר תקופה לא פשוטה של הדרדרות, הגיעה הם למיון הפסיכיאטרי בעיר הקרובה, ושם סוף, כל סוף יצבו את מצבו של אמיר והפנו אותה למטפלת דוברת ערבית. אמיר שוחרר והחל טיפול, ולמרבית הצער עם הזמן המטפלת יצאה לחופשת לידה ולא נמצאה מחליפה. השיפור שהושג באמצעות הטיפול הביא לכך שאמיר החל לחדש את יציאותיו מהבית ואפילו חזר לבקר בבית הספר, אלא שאז הפוגע שוחרר למעצר בית. אמיר היה הראשון שנתקל בו כשיצא מהרכב שהביא אותו חזרה לכפר, וכמובן שההשפעה על אמיר הייתה מיידית. אמיר שב להסתגר בבית והסכים לצאת אך ורק בליווי אמו. בשלב הזה הגיעה האם למסקנה שאין מנוס ממעבר לעיר אחרת, שיש בה קצת יותר מענים טיפוליים ומרווח נשימה עבור אמיר. אבל המשפחה שלה סירבה לתמוך בכך, ואמרו לה שהיא הולכת לעיר, אני חייבת רק את המשפט הזה ואני אסכם את זה, שלה לעיר גדולה כדי ללכת ולחיות חיים מזלזלים כאישה ובלי גבולות. האם ויתרה על המעבר, ובמסגרת ועדות תכנון טיפול שנעריכה ברווחה, הוחלט להכריז על אמיר כקטין נזקק, ואותה עורכת דין שליוותה אותו, גם, שמלווה אותו בהליך הפלילי, גם יצגה אותו בהליך הזה. כאמור, אמיר גר בקצה אחד של הארץ, רוב המסגרות מרוכזות באזורים שהם בצפון, בחברה הערבית, והוא בסופו של דבר, אחרי כל מה שעבר, הוא נאלץ להתמודד עם כל מיני התנהגויות, מה שנאמר גם על ידי וסים, שהוא בעצמו התחיל להוציא כל מיני התנהגויות שגרמו לכך שהוא יגיע להשמה במעון נעול, ובגלל היעדר מענים ייחודיים ויהודיים לנערים האלו ולטיפול בהם. בסופו של יום גם בשלב זה אמיר הרגיש שהוא פשוט נענש על מה שקרה לו, ובהמשך אני פשוט רוצה לקצר בגלל קוצר הזמן, אני אעבור לזה שבשלב שאמיר היה בן 16 כבר, תוך כדי ניהול ההליכים המשפטיים, הגיע אמיר הצהיר שהוא שייך לקהילה הלהט"בית, והוא התחיל פשוט לחפש מסגרת מתאימה לו, ולא נמצאה כזו מסגרת יהודית בחברה הערבית, ובסוף נאלצו להפנות אותו למסגרת במרכז הארץ שהיא מטפלת בנערים שאינם גם דוברי ערבית, והטיפול היה ממש לא מותאם אליו. ואחרי כל הסיפור הזה אמיר היה מותקף על ידי גם בני משפחה ונאלץ לחזור לסביבה שלו בינתיים כי הוא לא מקבל מענה. לגבי ההליך הפלילי, מה שנעשה שם, אני אחדד את העבודה של עורכת הדין שליוותה אותו, כדי לשמור על אמיר בקהילה ובחיק המשפחה שלו, פנתה עורכת דין לבית המשפט והגישה בקשה לפי חוק המגבלות וביקשה שהפוגע יורחק, והוא הורחק מסביבתו של אמיר, לפחות זה קצת נתן את את המקום של אמיר להיות בקהילה, אבל בינתיים הוא עדיין לא ממש מצא את עצמו ואת המקום שלו. תודה רבה.